Ali ti u schönen Woche drei Schiff und durch eine Eiberschen. Noch wo Kleinigkeiten, fahren wir gleich da am Wasser an der Parche. Und der Kazach, wo es im Aussicht massach uns getracht, wenn wir von Jod reden von dem Kaimon. Sot der Gimgum, bei Gdoi Leisro. Gdoi Leisro, das war ich kenn. Wo es am Gar der Inni von Gimgum, wo es der Inni von ihm. כן, את הרבי זכון אלוך, זה מלחסי צחוק, שר התור, פויס כדור, חכים את הידוע. רב מאיר זכון אלוך, אב דשינסקי, עיבוד לחיים, שחקן, רויס השר התור, רבן טייטלבאום, קרסיו אלוך, סבתא רבי, קודש קדוש של הילי גרבר, סולפן ויז'ניץ, יאי דריד עד חריב גן יסירים, דייסי יסירי נפש, וסז המתון אפי גדול ליסול, וספיני יסירים, וספין זויך את סידם צגרוי סזר. wo es das Treppen des Ortes hier in Bamoishe Rabbeini. Aschre ya Geber, Asherti Yasreni Ko, Mitarosko Telamdeni. In der, der Moishe Rabbeini, im Seher der Gedaf Zerchel, an Zede Teurev, gemistum, verschiedene Yisirem, eine von den Yisirem, zu Gedaf Tarib Begayni, gewähn, der Yisirem an Nefesh, fin Reden Schwer, kechvat peh, chvat Lushen an Nechi. Chitz fin dem Zegwein akvat Lushen, et nishiken zung Apai, Kadoime, ving Demasem, Medekoil, chitz fin dem Bepashtis, az Arib Ratram, Adem Atzochet, אז אם אונקי משווה יצרד בכלל, אז ריבי דתר גמחת כבת פה, יקר ממלול, עוד גרד שווה. אם זה את המויש רבייני, עוד גיבית דמי בשלן, זה עושה מווה כנען. אז הגטרנת מתנאי בשלן, פרוס הקנש גן סיפרוי, איזה אין אפין דסיפס ועד הקנש תרדן. אם דרעי בשטר השטו זה לרמם פרוקח ודרוס אין, עוד אם דרעי בשטר נשגן פת הזה. דרעי בשטר זוקת מיסון פלעודם, ואין זוקת כן דרוס אין. aber la masse drei bist du gesucht der lusch mamesh drei bist du gesucht im khdran lang der remol fadir mit ana kohen in das schmo yom i dran sis in der schön wird gebring dachs von der ran zeler az bkhavun igve moish rabain azel zel red shver kadaim zon jung az moish rabain drat agit pisk in azet der khap de klar lesol ob gevis fakker tam shvein der gelungen amen shach khap git pisk khili no no pushet at gebring tsoyr semes in kabel lemes mi shomoy weil die Teure ist immer. Auf dem fragt sich der Bnei Soscho in Agra de Kalle, als er so ein Kudoshim Evir, und es hat du Bera Pushit. Als er so ein Bamaten Teure, Kilom Nisrapi, ist aber der Moshe Rabbeini, ist auch Nisrapi gewohnt. Und ich trage noch mehr, der Moshe Rabbeini, ist Nisrapi gewohnt friert. Pesoch. Im Schatz hat die Gäste der Matze, ist schon gewohnt Pesoch. Ist, Akapunem, Bamaten Teure, ist er doch sicher Nisrapi gewohnt, scheit Charos ist er. Ist er doch auch der Kischel in Dichter, wo es die ganze Reihe. aber sucht er gebald allem gewiss, dass er nicht gewinnt, dass er aber eine Beize, nur bei Koech HaTore ist er ein Srappi gewohnt. Ob er gesehen hat, dass er nicht gewinnt, sein Koech, dann ist er gewinnt der Koech HaTore. Aber der Maße darf man wissen, dass er gewinnt später, dass er gewinnt Postkos Yamusan, aber später ist er klar, leider noch ein Eigel zurückgekommen, alle Machles mit allen Sachen. In der Schale ist sie bei Moshe Rabbeini das auch zurückgekommen, sie bei Moshe Rabbeini das nicht zurückgekommen. Er ist nicht kein Heilig von der Sache. Das weiß ich nicht. Aber Kapunem, הפשט הזה זה גבי נעיונים, זאת אומרת שרבי נגמיס את הריבי גן, זה על הלאה יסירים, די יסירים, המור צייך ליסירים בוט המנש. זה על הטראומות, זה זה ריבי משה רבי נדוס, אתם גברים, זה זה על המדרגס. זאת אומרת שרבי נתרגעת המדרגס, זה סך פריאות. וזה התנוחיקי, שמיד גן אותה שנגעת מדרגס. אם בפרט, וזה זום כאילו, זה ריכטי גם מדרגס, זה זנדו מקבל התואר, זה על הס בסחיס פן די יסירים, אם בעיקה די יסיר הנפש, וסגרו ישחי לכסתק את הישבי הרדן והסביבה, זה סימוי די יסיר הנפש. דרך אגב ידוע סגילה וסכתרחת, בואי רעניף סוסוי משולם שולם לוחק לקורג אומר השם הפוסף. המביא להרפיה עובדאין יפניף סוסיים, זוג דרעי בשטר זוסטין יקיר ברכוי כמקרויבים, אסדום הרפיה ידין יפניף סוסיים. אין עובדאין פוסק ברגמחת הניג נוחת, אין חוב עובדאין מהאינטרסנט המעס ופנבב שרבת זכוי לרוחה. לא מוזינג את הניג קודם. בואי רעניף סוסוי משולם, שולם לרוחי ולקוריים, אי שולם לרוחי ולקוריים, היום מר השם מפוסם, אי בואי ראי נפסוס היים שולם, שולם לרוחי ולקוריים, אי שולם לרוחי ולקוריים, היום מר השם מפוסם, אי בואי ראי נפסוס היים שולם, אי שולם לרוחק ולקוריים, אומר השם מפוסם, בואי ראי נפסוס היים שולם, אי שולם לרוחק ולקוריים,
היום מר השם מפוזר, אי בי ריינים סוסיים שוליים, אי שולם לרוחי כלל הקוריים. אומר השם מפוסם, אי בי ריינים סוסיים שוליים, אי שולם לרוחי כלל הקוריים. אומר השם מפוסם, אי בי ריינים סוסיים שוליים, אי שולם לרוחי כלל הקוריים. אומר השם מפוסם, בואי ריינים סוסיים שוליים, אי שולם לרוחי כלל הקוריים. היום אמר השם מפוסם. אין סם תמאס ולבב שרב וזכר לברוך וסוף סגירת ממש מכל רזיג מתנאי מדמאס איז אמס ודקומן הזוג דות אמס והשם מלכי חם אמס. מאס איז אמס ממש, מסגירת פנאית של הרב סגרס ופסקת מתנאי ממש. דמאס שאוי בין אריס לאמריקה דבר רדינקטי שוויצי לונגן המיידל בוזיגוין דמלכת הכיתה ממש הגלונגן המיידל והיא היום המיידל תמזי בציור זה ארטוף צרד וכן שרד אין דה אלטום גמיינד קודם צפסה פסיכולוגי שזך מתרגנים אצי פסיכיאטר עם צזכן ביס סגאית ניש מתרגנים אצי הגרויס פרופסור אין דה פרופסור איז זוקט ווס זי זי תמולי כן דרן זי אופטיש דה קלאר דיבר בכלל בקיצר, זה מתחגנים עם טאנן, ביד בקיצר. מותמותם מגיעים צרד מדחה בוטס, מדה מנהלת וחילי, זה יגבין דה מלכת הכיתה. הזוג תכנס יש השניים בדרך הטבע, דה מנשי בשף, אונקן כלי הדיבר, וזה זה כן שיהיה צרד לנש כאן קשה. ביזר דה כן דרד ביזנט, יכבה איזה שהוא דסיס יניש בדרך הטבע. שוי, מתרגרת פן הפסק רויס הפרופסור עם לונגן, ברוויס, או בדממת שניש יגליב מדהם, בקיצר, בוזבוס, כי זה דורט גנפס השוגר לברוויצ'ר, זוקטר לא מגנצים לברוויצ'ר בבשטיין היחידס. דמה, אלה ערת החיוגרות פרמירה פרופסור אין לונדן, אבל דבר נוסנק דשבור חיבינו, איז עציג את הקשטיסים, לא מגנצים לברוויצ'ר רבי. איך זה אין שאתה עושה נתיר לחזק, דוסקן תקנור דלברוויצ'ר רבי אלפן. וזיקים אם אתה בשטל את הגנץ פרוטקסיה, אתה בשטל את הדוס מלברוויצ'ר רבי, עם איזה ענקים מלברוויצ'ר רבי פריקציה כן רד מקר פרייבט. בקיצר דלטון, שפין קודם כל זה דמה מודגינים מוויינן ירדן, אם דלברוויץ' שרב הגדות הזו וי סטארלס, אבל יותר גלו זה חוסר רדן. אם ממש הם גוויינטים גוויינט, בי זה הזוג תביא לרדן תיר פרייבט, זה נורא זיגנן, פשטי צריכה מותי שפה מחסן ז'אנק היחיד, אבל גם זה עצמתי רליין, אם הזוג תר איכזי בסתה מייד לברדס, בי לדר זוג נפס. דיביס נשויקימן אוף דבלט אוף דעניין פי רדן. סיפיל קתחילוס בשפן דתיק נזניש רדן. נורבוס, אז דוזו דו זה כן דרדן בי זיינד ומזוג שלו כדרך הטבע, גוי נפסס חיס, נפסס זייד, נכווי זו סובי יצי גורו נתיר לך בעצם סנג'יקים את סרד. דאספו שאת מקבל זה מהעבד, בסמייד לברדס וכילי. קיצה זאת צריך ציוויינט, אם זאת גביז מדעת ניין, אז היא נשמע סכים צי מקבל זה מזוג להם ולזכור, אני חביל, יש לי חביל יורד. אין דו רואים את פני הרוצן, ואת הבא ותשרה בגדות גבע קיק. נם, הטלפון בריך, אין דורצ תזיין דה לי יידיש ומשפוחס אין דה לי יידיש ומשפוחס יש כאן פרים איפה שתה יצח יידיש ומשפוחס נם זה צם ידן שבס מיידלך מידוס ירד מזה פרש את השוויע פרביר את סמקר ונצי יידיש כת בסמיך נצו סטין רוצה גשוק את מתקופיו אז תקן הרד בקיצר גאה רויסן דרויסן רוף הרין דלטון תיזה רוזיגן מזו דיקן דרדן כאחד אודם אז זה צריך אינטרגן למצאתי נקיר בחויקים, שולם שולם לורחב לקורב, ודראי פשוט אוסגי ואוסגי את הניף סוסיים. די טויר אוף בוי רניף סוסיים, אוף שגידות עסך יור מפריעת, די מסו בגרת יור משפט, או בדשתים ממש. אם זה תסתה כזה גטין, זה גם אוסגי את. לעניוני, דריני פין אשר הגבר שאתי עשרה ניקום תרוס ותלמדני, ידר עין הצי זוי חזן צי טויר, ידר עין הצי זנזך וסדף זוי חזן דף הרפסרי בגין. אין ספציאל צערי בגנצי טוירה, דה ריני פי רדן, איזה אקסטר ריני פי סיר הנפש, וזה גדוי ליסור לו מזדפת הרי בגן, איבא אופ מי שרבי ניצי זוי חזן צי טוירה באמס, או תדוס גדפת הרי בגן. אין עד כדי כך הדראי בשלה צריך גאה כשתביא לסם לשאו סיין, לסדף גן עבדי מויפן. איזה ויס נאי דוד דיבר וסדף רדן אף אונקים עצמא יבשן. אין דר איני כיהודי אבר סיבה יסברים את הגבל דגן ניבס, אכן זה חשלטן גרויס, רד שוור, אבל יש ידע דיבר דפון כמצימה יבשן, הספון נריב על חסידים, את הפון כמפיר נצמן תקשו צימה יבשן. אין דווקא זו איזו משווין אום כמביש מויש אונו ומויד, אגביסט עליין כנדח שכן הייצי גבים, ידע דיבר בסוד גרת, כנדוי תעזור שכן צטויר.
איז אמון מחצחוס בגדוילי איסור לסדף נדף כדי שרי בגן, אם הזוי זוי חזם. אז יגמן הרבה יזדמן חסי צחוק, אז יגמן רב מאיר, אז יגמן רב דשינסקי זוכן לרוח מסגד הפיפטה חיילק, מסגד הפיפטה חיילק של חנורך, אין איזה תקרוך גבין וישמוי שאונו מויד, ודוסטון גברינג דה ביטל, אין הגביס כסיידר עד הפונקי מצמאי בשן, אין הזוי את הזוי חגן סדר ריכטי גענוגה, ציפיר מירשוליים, ופה אמור ידי גוייפים פי חוכמה, וסיג'י קשים פרובלמת אלו, צינה לו מזכם ובאת לגבין, הגעת הגבל דגעיני פי ואי דובית לכל ברוך המסקל והשם אימא. אין הזוי את הרבי זוי חגבין, אופסורינג דה תוי רפד עידן, אין רב מאיר, וסעון השיר, זכם עושה תאנגברינג תנקלר לסול, מדמור ידי גקלורקת, אלס איזה נמינים. עיבוד לחיים בנשבתם צרדן, כי ירסיואל הוא סעת מראה בפי קירסיואל, ועושה זה גרויס הגודל בתוירה, אין ממש, זה ממש ומזית, ומזית ומרת מתאים בפשטס. או בסקים צירד, ניזר דגרס תרדנו, פבוס וצדקו איך התוירה עושה עוד תשמטי ובחר. ועושה זהית באמס וסיבייס, ובין צחוק בדמו אישול שיהיה נתון בברקס התוירה. אין פוש את הביל דה תוירה, אין עוד זויך הגמי. נשמשן עד איזה חרים נערים, או בדיקרס תוירה, ציטוירה, תזויך הגמי. אינזל בזך, דרב רב סרול, וסר דרדמיס, ארדה טוירה, ממש, אלרם תאוס יידן איינם, וזוי דפן זכופן עובד את השם. אם וזוי זרונקים צדקיר וסלקים, מדעלי יסירים וסזרי יברוב דרינגן. דוס דר יסות פי רבושר, אז היד לייק תלפונקים וכיסאי דרצים אייברשן, דוס ברינג סייה מנש צדקיר וסלקים, צטוירה, אינצער לניון. וזאת אומרת שגרת הסחמול, מורם בקודש אשקוין, בסדק ושפל ריח. דר זלדבר איניה וסמיקן זוי חזן, דמורם בקודש מדדרג וסמיקדישה וסמיקן זוי חזן, צעשרוס השכינה צריך הקודש, איזה אמול מדק ומשפל ריח ויסירם כמנונקים מצד זל בזך. אמול זה התממן שמוזין שעדי דגוי סדוס, אבל בזכיס די יסירם, אז מגעת צייך לבזי סדוס מקבל זה, עוד סגברים צדי קרסטם על רייגס. ועל די קרס די ביטל, נור דגוי סמן שזה נזוי חצי ביטל, בזכיס דתוי רמיצפס, וסיסטר ולגיני קיש קיש קרי, אם דורדי מסוז אונגפילס מתוי רמיצפס, וסתתי ופינתוי רמיצפס הסברינג ביטל. אבל דו אמול מנש בדפט שמח לזל בזך. ורב ינקה לבסר גבין דריכטי גבר דריך הקוידש, אותו סטוי לגבין ברוב המסיניסוי, עד סינובינג די יסירים זנה. אותו גזוקט, אותו גזוקט אמול פר רב יוסל פרידמון, זכן אל רוחב, שאתם פסאי טוב די יסירים, כן שכשן איפה בסמדרש. אז זה טוי טוב דרבי ורב זייד, פקרת שם סיגת, שזה גויסו בר יסירים וחילי. אותו גזוקט תפיים, אותו יתפר זנבה, בפר זאת חסנגת מתאים, אס נחזוי חזן צער רבה, אגרסר רבה פמיר. יפשטי צחד עוסמאי תמניב מפין לרביסט ופריחה קוידש נסיעת הדשמאי, ודי יסיר אמרים ציצי מורי דגזכם. אם דס המסעס כפי ידנית, הדראי בשטר המזמקב ליסיר עם האב, וכן זה עיר הזר, היער החיומים, אם מזוי חב ששטי תמפיר כדר הבלייזר תנת ואל יוי, ציפרסיים בו אלו מזה אוכת, אם מזוי חצאה לניון עם צדתי קין, אם ציגרוי סמדרי גסכם מזוי חזן. אוקיי, מצומו, אביס דבר אתר עם פרשת בעלוי סחור, נכת נגוין די בוחן לייקווד, מתעיד הרב הצדק במה שקדוי שמעיין כפי יתב לב, אגרוי סעסקן, רב ניסן פרינקל. אותו גדול את השי נזח, הגזוקת, די סופי רמב״ם, זה אביס לאינטרסנט, ודה רמב״ם לרנט, אתה מגדפת אונצין, דלכת, אין דפרי אוכת. איזה עד המיט של חפבוס, פשט איזה הרלת החיילי כפי נדעתו בסנאיר, איזה מצין תסון. ואז אתה זוי ומגרייטן דלכת פארד ומצין תסו מלש תסוס, ואונצן איזה חי לקפין דעתו. איז אל טאנן תפססה זך. אביל טאנן, אז אין דפרי, כן זן, נצגוין אנדש. בנך, תצגוין עוז גדרית לכיוון דנרו המצוי, כדאי שלו יוימרי לא ירוי צורך. או בין דפרי, בו סיסאי וליכטיק, עוצה שעוז גפלתי דסיור, או בגן ישירות הפויב. הקפונן, איסי כן זן הזוי, בעלו יסחו סנאירס. ויבל דליכט גאי טרוף אף אויבן, ידחדו דחשש של יוימר לאויר יצורך, איז מייל הצגידיו זן למילת נאמנר ייר שיב הסנאירו של יוימר לאויר יצורך. אבל משמיס נגן צדחן אור בנחת, נדפרי נשקיים די חשש, איזה נדפרי יוציאו כן זן, בעלו יסכו נאמר, סעתי כן זן גרק. נוח הזך במגירת עם פרש הסנוסו, אין די ניפין דנזירס, ידעים תשבר סגבין רבי שמואל צבר, ועושה את השגלתי פין דנזיר, עושה את מה שנגרית הזה ברב לוזר הקף, אבל אם השגלתי פין דנזיר, אז בכלל, בתור הגטע זה זך, אבל זה מפשטנן, בדרך כלל לניש של רוץ נשם מזלוסטין, בדרך כלל לדסני של השם שמיים, אם דווס נשיך את צמחת הנאיסים מסיגיפים, בדרך כלל לדסני של העניין. איז אי מול טרפטם סת הסמך של גוויין, מדי הנוזיר ועושה את גוויין דעיני פרוס תגילים בנזירס, ובאל תעד גזיין השפיג לדרות שיין אלנגור, אין די הצהרות הם גילים על ארב, נזקן, אונקים, אין סיכול מן השמוץ. אותה זכין תרגנים להבזיך נזירס. אם במזוג רוסי גמיין דמטור, אבל נראית אין דינגן דנזירס, אתה זכו פשם.
in der Zerub schon mit und hat mehr und schon die Sache, hat es mir die Gmach schon gewinnt. Ist ein bis Mädrisch, bei der Echidisch, was er wollte sie legen, ich hatte bei Eizem hat er gelegt, der X auf den Sirius Bachlal. A viel noch die Sache, was er hat Gmach schon gewinnt, weil die Matur gewinnt, er rupt sie nehmen da, zu endigen den Sirius. Die Matur gewinnt, das ist, was sie noch den Sirius. Nicht wegen den Sirius allein, denn den Sirius allein hat er keinmal nicht gehalten. Bei mir greift in den Sirius, was er hat gehalten, weil die Matur nicht gewinnt den Sirius, die Matur gewinnt, die endigen den Sirius. Noch eine Sache, das sind verschiedene Sachen, was sie schmissen. Suchen da noch eine Kleinigkeit. In Moire Loyale al Roisho in der Aftöre für Parshas Nusse, wie dem Forsch, wir suchen in Moire, meint man der Inni für Tar, aber Moire, doch da kann ich für Moire mit der Alef. Als der Pshat ist, er darf kein Mann nicht Moirum. Er darf wissen, oh, die Keuches in der Madreige sind, als er sich nur auf ihren Beklisch auf Tar, der Mastiers an allem Mund, darf kein Mann nicht Moirum. Er darf um den Bitachon als Mivim gesucht, in der richtigen Betuchentag, in Moire Loyale al Roisho. Noch eine Sache, was wir schmissen in Parshas der Alois Chotake, להגיד שבוחה של ארן של ישינו, אז מי די גנצי מדרגיס מי די כבונת וסעות מסי גבין, עוד רבו גביסט, על אלס איז גיבות אופן בסיס פין פשט, מי די אלה דקדיקה מצווה, פין די איני פין נדלוק הסמנויו, וחיים בכל מצווה מצווה. אבל דוס דטו איזה שמח צריך כל הגוד עם החבר בגרויס המנשן, אנוך די מסעזר אופה ודסעות פין די מצווה, מיינטר זה כן שמזל זה זן אין די גיף המצווה. Aber du sie gewinnen an der Koin, nein, hat gewiss, der erste Sache ist der Schichanuch, der Pruta, Mitzvah, Kiel, Chusay. Und später kommt der Kavonis. Verkehrt, der Maluchem, was bei sein, ich scheich der Pshat, ich scheich der Sot. Ist Schleschin und Mitzad echt von der Kavonis, und Mitzad Schein, von der Gifa, Mitzvah, Mamesh, von der Pshat, und du sie die Sot. Und so nicht, wie alle Kavonis hat Schkashim Erich. In Duskin sahen, der Inni bei der Akkaide auch hat, warum in Bini, was mit der ganzen Awe, ist von deswegen doch, ist gewähnt der Eich, wie wir schmissen. Die Ati, die Dati, die Reile, die Kima, die Rishumayim. Und die Rishumayim meint, mit der Haluche, mit keinem sind der Haluche, die Pschitte mit alle Briska Nerven, im Schanen sind mit alle, im Dres, mit keinem sind mit alle Pitschivkes. Du sie dann nicht so ein. Und ich bin gerät in die Inni, von, okay, du sie schon ein ganzer Arriches, Da waren wir gerne ein bisschen weiter inwendig. Weil dabei... Hashem und Moshe Neimer, כך סלבים mit der בני ישראל ותיאר אותו עשו. נדרש שכוכם בדבורים, אשרייכם שתזכו לי שאומרים שלמוכם, רש"י זך מטריח הסך מונטר אצל שרם, ואין דרי בברית אז אין יפיניהם המנשן, פשטט רש"י, המנשן קיימן שניהם מתכוח, כוכם בדבורים. דף זה מחזק זן, מויש רביין דף זה מאוהד את זן, שציטה כשוויר ארבעת, אבל דבייס זה עושה איזה נזכה ויוחד שמושים למוקם. אם זה סיסה לי אידן באופן כלולי, אבל באופן פרוטי, אם דלווים זה איך יגבין צעקיר וישאיר, אז אמור לי דגדך שמושים למוקם. וכוי סעס אליהם לתאר, וזה מחסר אין. אז עליהם מה החטס? אז חיס פינדי מוסייה ידרי באופן פרוטי, אז הווייס תגבור נית כמו בתים אסמס, אז דגדך תריב בגן מה החטס. אבל עדיין פילה מזה וייסטין שהם על הגדף תריב בגן דרת הליך, ינוח אז עסוק דתויר ואוויר שר על כל בסור מגדת פשוט דבור דין פייס. ציווה הזן, הדבור דין פייס אוכל בגדים ועל דרעי בשטוביל. אבל במקרה, בן דרעי בשטוביל נשת, באופן חד פעמי עמדו גדפת על הלווים, כולל כוי רחם, על הגרויס המנשן, ופשוט דבור דין פייס, מתעל איזה אוויר שר על כל בסור. אבל דדו גרויס הסויד, סבוס לפשט הספינים, ומזה את הכוי רחם, אתה כגרום בצ'פת. מויש וארנו משגדפת. הנה מדה גנצה שיין ריד, אותה גדפת ופשוט דבור דין פייס, דה גנצה הדרספונים. אינדוסי גמיין דניסוין, אוויר שר על כל בסורום, אז מצגדה וזן, עד דיקר נישת החצויניס, דיקר דפנימיס. אמנם דבור דין פייס בדרך כלל לצייניף עם פנימיס, אבל דוח אוטוס הפסק גביס, אינף יחצויניס, ידעו תגדה וזן נטו פנימיס, ציווה זן וירבושר, אז על הסתקנור פנימיס. האופטוס שלהם דגנצה שיין אית שף וחילי. את פסה את רבדו בדירגז, הסגרנן הארגנטינה, בסוף רישה ולשיבה וסצרום גם תשפיל על שיין רית, אם דרוב את זה המורי גדות, או תנדרו גייסת החוק של הדברות. והביא רסר על כל בסורם, וחיפסי וגדיים ויתור. נדרה שאז עליהם מה אחת, אשר איפה רפור מפני את מים, מייס משלם. נדרה שבביא רסר, שחק גוי סיכשי, נדרה שמוצוסי ודיבר רמוי שדרש, לפי שרמוי שדרש נגבי עם פינדר יסוד, פינדור השדור השמוישי. אין ידי מיני נגבי דחסם סויפר מדריס מחוישי, מדרלצ'ך הקודש. דוקטר לפי שנית ניקפור על הבחור שעובד אבל יזכרו מקיר זיו חמייסים והמצוי ריקור רמס, אז קיקם תגלחס כמצוון, פרוס מזגדף תומת תגלחס. דוקטר אגן צפשט. זייזן דחיקים המחפזן עובד הבחור רמזם גזין דיטובי דזור. זה מגדף מחפזן בעצם הופעה לאין.
aber speziell aber der Bechoirem, wo es sei sind gewähnt die größten Menschen, für sei der Pagam gewähnt eine Sache mehr, wo es nur die Levin, wo man kennt auf seinem Achapazan. Weiß nicht, kommen sei Toschen. Also er kommt ihm Toschen, er kommt übernehmen seine Wäude, kann er nicht nur übernehmen die Wäude, er darf übernehmen die Heu besuchen. Er darf mir sagen, ist da, wo die Suche wäre doch ungefähr 7 Meißen. Ein ganzer Pschettli, mit Zöre reist doch am Mess, meine darf man so mit die Glachas, also eben mit Zöre. Das ist doch mein Schadarsch. Ist um sie gedacht, darüber gehen die Talich für Mai Chathos, wie wir es sah, und später um sie gedacht, gehen die Mikve, in Töben in der Kleider auch. Noch den Zug der Teure, bei Lokri, Paar, bei Buko, mit dem Chus, das heißt, die Lachmin, wahrscheinlich bei Luka, Tikal Chathos. Und darf niemand Paar, bei Buko, mit dem Minchu, wo es gehört, sie dem Oilu, mit noch ein Paar, scheinen bei Buko, wo das ist Paar Chathos. Und darf niemand zwei Purim, eins für Oilu, eins für Chathos. Auf der erste Paar steht nicht, was sie gewinnen, und versteht allein, dass sie Chathos. Weil also steht später, wie Oilu, kann man sich Chus, was sei, wieso echt Oilu. Die kommen Zivar bei Ovid Zichrumi, wenn man sich da schon lernt, alles retten du von Ovid Zuhre, und du sie beizt, da kommen Zivar von Ovid Zuhre, wo du sie so Oilu. Weil normal ist, wie kommt der an Oilu? Oilu, wie kommt Oilu ein Paar? Aber wenn der Oilu ist, da kommen Zivar von Ovid Zuhre, dann ist was das ist ein Paar. Die Paar scheinen, du drast, die Matlam, die Dämmer scheinen, wo immer noch mal, Oilu lehne Chelis, hat Chattas lehne Chelis, hat kein Dibra, aber sie ist, machen du, bitte es gar nicht. Und da stein paar schein, paar und bukot ikel khatas. I zut der moish adar shn ad der schein ikim klernen ad sadu vidarish. Azoy vidarish mus oilu, oilu kem der khaim un shessen. Ba mikra ze i paar schein i dezel bezach der khatas op noch shiken tes. Du dus gewen a ru shu, bedarf tar khatas mi ken tes ni magdaf tes. Kan moish li mebar le mischaprim. Ob du ba mikra ze iz gewen azoy az der khatas op noch shgitut tes. In lemas de shtay tos in tos kanem. אז ווס הדרכת עזדו אופן יש גכנת אס. נורא מוי שעדר שנלר תסורוס פין פאר שייני. אבל למעשה שתי תסורוס נטורס כאנם ידזו דרש הזוי. ואוי מרעני שאירו השו אויסו שסויר אוי למלו בלחת עזבוי זכרום עם פאר אוי. דרך חת עזבו סמיר שמיסים ורב מוי שעדר שנות עשחת עזבוי זכרום איז נאין תקה. איך אפרי גדו תטוס. בידה חת עז אפילה חת עזבוי זכרום שתי יד אחת אז ממש, הכר טוב, אחת אז עובד אז כחוב עם זכר, איז כמת עשויר, יפרו דוי בן הפר. אוי מגעי תקה ורב מוי שעדר שנדוס אז אחת אז עובד אז כחוב עם, אוי בזו כמת אחר שאת הפר, אוי בזו כמת אחר שאת עשויר, יפרו סוד דתור רגעי סנמן הפר, וזה אירוע שוב. שאת וס תוס נורמל איז יודו המיסי כפין אחת אז, נפס נוח כיקן, נורמל איז יודו המיסי כפין אחת אז וסי כמת הפר. אבל ניש ומירת פין אחת אז פין עבוד עזור, דם צזיך אז כמת עשויר. היא לא דיר בו דזוקסטה, דגן צזח איזה איניפן עבוד זורה, היא דחזה על השוור, פרוס קים טפר, פרוס נשכנסו. עובדים זו דרש, מי זו דוגמה סגמן, האירוע שוב. אפילו סחת הסעובד זכחו, פינדס ונדוחו דתור גייס נמן הפר, היא נשכנסו. למעשה, בואים מקויני ימבוס מי דרש מדבואים מרני. כן, זה מה זה. האם דבואים מרני קים צריך פסדינגים מדרב מוישה דרשן? עוד הרבה ממתק יצג לזוג את הכנפי אמפר, לא דרמי שדרש ומדר שביר הקשה. איזו אם אני כנרא שפי אמפר, רמי שדרש. נו חזך כן זן. אחרי תחפש את הסגבין האירוע שוב. וזה סזיך הסגבין האירוע שוב. נו, אף נוח אוהב מוסי כן זן ואוהב מרני, רמי שדרש נקים דרדן בדרך הדרש, לאיבר גבות פר שייני, פעוד אפשטיין שייני, כי אם תזון עד השייני כמזון, אז מה, אוילו לא ינחלס, אף חטוס במקרה הזה לא ינחלס. אבל ראה שזוג כסימפשט ממש דבורת שייני, איז בגדיהם, בל ובל דו איז גבים בדרך כלל החטוס, או כפונים החטוס עובד איז כחו עם זכר, איז קימדו חסוי רניש כמפר. אין דו איז גבים בי דפורים, אוך דה ארשת ווסיז האוילו ווסי פושט אז קימת הפר, אין אוך דה צווית ווסי החטוס ווסי ניש פושט, ווסי לא אוילו ווצו מגדב דן עשו, דו גבין האירוע שו חד פעמי עשדב דן הפר, עובדים שתי צ'ייני. אז אפילו דר שייני דר צווית ווסי ווצו מגדב דן עשו, במקרה הזה זה האירוע שו, אז סידף יוזן הפר. דוסי בפשט זוג דרה שבו אמר אני, פרוד יותר זוג דבור צ'ייני. או ברבה דה דוסי אלס בדרך הפשט, בדרך הדרש יצטוכנך עדיין שוור, ולא ידיבר אותו לקדוש מן היהודה, אמרו דף מזוג שייני, וזה יתך השנה זו עם האלה. דפה כאם תזוג רבוי שדרש, נדר שייני קים תקלרנן, אז מה אוי לו לא ינחלס, אף חטס לא ינחלס, עד השייני יזדים ידריש. זוג דתר רבטו, ויקרבתו סלבים לפני אוהל מועד, ויקרתו סקולדס בני ישראל. ויקרתו סקולדס, ואוז דף מדו שטיין על העיל, לפי שהלבים נסינים קורם כפור תחתיים, יבואי וינגל קובונה ויסמך יסדיים עליהם. אז זוהי ויידה סמיכה, ווס פשט סמיכה.
דייני פסמיכה, מרד שם שפין דייני פסמיכה וסגמי ניצרת אותי חזר, דייני פסמיכה פן הרב, וסדרה בגתם איבר דמדרייגס, וסומחת ועשיות חורף. אבל זו יסגבים בדקרבון נסוחת, ווס פשט דייני פסמיכה, ומש רבי נגד טיבי פריפה ישי, הגתם איבר זן הכויחס. אז זו יגבין דייני פסמיכה בדקרבון נסוחת, הדרמן שאת גדף תפשטיין דרש תזח הזר זכה יבמיסה. נשפטת עוד רבי שאתה גמח, הגצס איבר פרדקור מקיל את הקור מקים את השטוצים. אז זה יאישי הקים את השטוץ בוי של רבייני, אז זה יקים את הקור מהשטוצים. ידעו לזוח את זה לבזך. דאר שאתה זכה עמדיין גדף מחן סמיכה עבד הלווים, עבד הלווים זה נשטות זה. פשעת זה הקים עם דגנס, זה זה נניש בכוי איך צמחן דתיקין עם אופן אייגל, או בדי לווים עושים שגזין לגרוי סרדיק עם זה זה נשטות זה, זה מחן דתיק נשטות זה. דר צדק מח דרתיק מפרמלו. ואף רגעים דסמיכה, אז די בסשטוצים, הגתם היפוי כוח. יש פייטר עם דלווים גדף מחן סמיכה ואתר עוב דקרבונס ממש. איז דפעם דו דיידן גדף זן, ציגים סמיכה פעד הלווים, יגים דייפוי כוח, עדי זה נשטות זה. ויקרב תסלווים לפני השם, וסומך בני ישראל, יסדיים על הלווים. ואין נפער ונסלווים פיפה לפני השם, מה יתני ישראל, ואין לב צוויץ השם. נור דווקא ען הכהן ששבין את המטרניסה, עמיד ועבוי דה, ארגה טיפה דמדרגס, נה רייפ טוב דלווים, צידגוי סמדרגי. רייפ צוף הפניפו, וסגנים בפועל ממש, אתה לא אוהב גם פיפה לפני השם, מה יתני ישראל, רייפ צוף אין דהיד. עדיף לדהיד, זה נעי דהיד, זה נוח מראי, זה איך אין דהיד. זה איזה נור לב וצוויץ השם. לא משקשים פרייבט זכם, אפילו נשאר ארץ ישראל, זה עבוד נשאר ארץ ישראל, זה מדיר, או בזגל בזה חשוב, מתכנשים עניין יגש מספיל לארץ ישראל, נו עבוד את השם, כל בונס. תויר, זיסטן לרנן, אין עבדין דקענים, עזין, נו עבוד את השם. אם בעלבים, מה חנדס מחוות, בעלבים, מי ישמח יסניים, על ראש הפורים, עשה יסוי אחד חטס, וזה ירדוי ללשם לך פרלוליים. אוקיי, דו, את מה חנשתיק לאסנחתו. רשי גיידו באתר מדמיסות פין רמוי של ארשן, פרבוס פטוס דה תניפו, כדרך שהוא שמצוי רוטו עם תניפו חי. יזדו הפנוח גדף תופם דלווים, זה גבין הזוי ודאו שמצוי רוס מנסה גדף תופם לבדיק. נאמר תרף פנשבא מנשם זה גדף תופם לבדיק, דו גבין אין מול אחת פעמי, זה גדף תופם על הלווים לבדיק. אוקיי, דו דו ההמשך עם דפסיקים מרשי, קודם פאר יחנדיק, פילו דו נעזך. מיר נסור גם אנשאל, וזה חופסי שכתרוף משטיין, מסתום שטיית הסרגץ, אבל חופסי שכתרוף. דה גנץ איני פינטניף ובדו צחו גטין, וסען הכוי נגדפת אופם על הלווים, האם אידוס גמיין נו מבין שלושים ועד חמישים, דה לווים סונגדפת מחם בפוי על דעבוי דה ממש. אז הוא יבדו שטיית שפטר, אז הוא יזמשמה, הוא שטיית שפטר, ועמד את הוסלבים פנען ופני בונוף, אפילו הענן הכהן דפוך תומקי מנצימוי שרבין עד אף הבק של הלווים. אמנם דתניפו בפועל לתמך הענן הכהן או במה צבים, ואינפתו איזם טיפו לשם, הם שזה עם בלט, אז דאז בלבטים ומלאם דתור הקיקטוס, אז אקסטר דפתה כמך אקסטר דתמך הענן הכהן תניפו, או באקסטר דתמך משרבין אוכל תניפו, ואינפתו איזם טיפו לשם. באמז רשם מתחזר למניש הזה מקבל גבין, פרוס ישתה את עובדי מניסח המשמדים שפטר, או במציא יסיד אפילו דרצי ויגבין הזו יום זייפה שטנן אופן וינק, אני שתוסי דקמון. הען הכהן הגדף מחה תניפו בפויר, אם מויש רבייני הטבעה דאוך גדפת אופן בהידן, וספיל הען הכהן לפוחם כמצי מויש רבייני, באמס דמדרגס כנוגים דצדיק מויש רבייני, או בבאים הפשם גביס דחזל, אז ארטש גדף מחה תניפו בפויר, נורא פנימיס דגרינים, או בתניפו בפויר הם גביס דחזל באמס ומזייד באמשך, אם מציע יש עצנו רגמחת הען הכהן. הקופונם ויבדל פסלבים יותר בני ישראל ואויד יעדים. ויבדל תסביב. אינו ואחר חיים זנערי בדגן סתריך, איז יובוי אלווים לאו ודסבוי למועד, ותיאר אותו איזה מסיים את הארזן, עשה שיקי מקווה, פשט דר מקווה דבזן על דס פי מויש רבייני, ותיאר אותו איזה, ואינף תו איזה מפניפו שתי תנוח המול, אז כאילו מויש רבייני דפמח הצווי תמול פניפו. עזרה של זוג צ'ן, אז אם מציא סנוג בין עין מול פניפו, אינו ען, הכוין לא גמח תניפו, מויש רבייני, אז יש גמח כאן תניפו, אם די זו שתי דריים מול פניפו, וסיקי כתוס הצווי מול גמיש רבייני, עזרה של זוג צ'ן, אגן צזח, אבל עבד אם מציא אס, אינו גבין עין תניפו, וזו סוג גמח תען הכוין. מוסיבסטוס גבין נוח צווי תניפוס, וזו סוג גבין אין דפחינס, אין דעניונים, וזו סוג גמח כמו איש רבייני, וזה ארצה אוף גויים. ארצה אוף גויים, קוידם אותו זה אוף גויים, איך ארצה גרמין תביס למדרייגס, אונאיפ, נשפט הנוח דמיקווה, אותו זה אוף גויים, אפנוחה איך רמדרייגס, וסת מורה כן תמח נוח המיקווה. הקפונים, פיבל דשתית ואחר הניווי הלווים, איזה פשטס משמע מרת נוף אין דלווים וסמחן דעבוידה, פין דרסיק ביס פיפציק. איזה משמע דגנץ את ניפו, פין רוס משמיס מרת פנוף אין דלווים, פין דרסיק ביס פיפציק. או בנמאס הברגעת השאלה. אז נראה שאיזה נשפינק את הזו,
ועל רש"י וסיגאית על די סופי רמוי שהדרש. וזה רמוי שהדרש נגאית מדי מעניין, אז די על הלווים קימו את השטוץ די בחוירים. אין אוהב נגאית מדי מעניין פין לווים השטוץ בחוירים רט מדוח פין החוידש. אבל מזה התאחדו סידר חש מגמיין פין החוידש, איז בבית יגמיין צוואין צוונציק תוזן, תדוס די סופי נשור עשה שכין, וכדב זן צוואין צוונציק תוזן תין. איזו איבא זו יום אשמה זה גדפת אופה עם דלווים נישנו פינדרסיק נדלווים פין החוידש. אפילו בסת נוכל שכן תין אבוידה בפויר, אבל בלבר תאבוידה בכוח. איזו כמו זה אורך גדפת אופה. למה עשית מגוון השאלה? איז אפמדראי ושתמה מגוון די עיניים, אין חוק גאירת אז למה עשירת פשנרגת זו יפן די, מסיכן זה מזיין לברינק תק אורך די ראי. אבל איך בעליין גטרחת ואיש ביסי שטייק, אז למה עשית עשיות גבין דלווים, נישנו פינדרסיק נדלווים פין החוידש. פבוס. אבל חוזר למדת המדרש. הכלור המדרש ודמדרש ביל זוג דגדיל לפנען הכוין דקוייך וסרגת שלא יקדך הטבע, ודקן תינאים תוג אופה עם זוג תצוויין צוונציק תורזנט מנשן. ממאי לתוכה הדבורם פשיטים המרד פין צוויין צוונציק תורזנט מנשן, דוס את החש מפין דלווים זה גבין השטוץ דבחוירים, דוס את החש מפין דלווים פין החוידש. פין דרסיק נשגוין כצוויין צוונציק תורזנט מנשן. איז כלור ויותר עם מדרש על משרוויין הטוב גם על הלווים, נשנו פין דרסיק מפין החוידש. וזהרן הכהן הצהוב גם בפועל, עם משה רבין הצהוב גם צווי מול בכוח. אם איכן שגדי גביד המדרשי, זכו בסגזיך דוס, בי זכו גפרי גדי מיין עם ביזה רב הורוביץ עם דרופן אורי חסקל, עושה את מגביזן, עשה מדרש נשדו, עשה מדרש עם כהלס, עם אייכו, עם ואיקו רב, עם פרשס אמר, עם והכהן הגוד מייחף. אוקיי. זו דרש ועין יפער נסלבים פניפו כדרך שהוא שמצא רטון פניפו חי. זו דרש ששולש פניפס נאמר פרש הזה. רש אותה זה דשתה את ראי פניפס פושט ועל דרש הזה. הוא ראשון לבני כאוס, וכך נאמר ומבוא אליו את זוויץ השם, לפי שעבוד את קודש קודש עם עליים, אורים והשילכם, השני לבני גרש וכך נאמר ובוא מפניפה לשם, שאף עליים הוא יסוויץ הקודש יריס, יקרוסים, עניר ובייס קודש הקודשים, השליש יש בניים עבורי. מדרש הזה, דייזו ששתה את ראי תניפוס, אין לי שסגנית ראי תניפוס. בעצם נור גבין אין תניפוס לסוג דף מחן ארן הכהן. נור גבין דרי סורט נתניפוס. סי דבנאי כאוס אופן אוף גוי במצאי גייבן גרסר עם הדרי גזו וסמדי גייבן, בדיים גרבת מדי קודש קודושים, ביו וסמדי גייבן פר דה גרשם. לפר שתה את בזאי, בואי לב את הסבוי דס השם. שפיית דה גרשם, איז עדיין אום דרגת השתיק לשייכס מדי בייס קודש הקודשים, וזה מצחק יפורט מדי קרוסים, וזה ענירס בבייס קודש הקודשים, ובזה ישתה את נוכח הדלושן, תניפו לשם. דה בנאי מרור ישנה כלנה מדרגי, פשעת סדרי סור תניפוס, דה תניפו גמיין הפנימס דיגזך, וסמצא אובי גם צגביס המדרגיס, איז עבד דה נישת דה סור תניפו פין קאוסן, שגמיין דה זל בזך, מדה תניפו פין גרשם, אם דה תניפו פין מרור, יגמיין נוח ואיניגר, דה פר דה סדרי אנדר סור תמציאס פין תניפוס, דה פר ורט איבר יחז את דרי סור תניפוס. מהי לא דה מדה פשעת? אתה כבדה בנאי כאוס, איז גמיין אתה כאיזהר נקוין. ווס ארץ האוב גויים. אבל ככתוב בבדי גרש מדמרורי, אפילו מציא את הצעוך את האוב גויים ארן הכהן, או בדורת שטרפטנוס כאילו משה רבי נרצה אוב גויים. אבל עדיין זה גבלים, זה משה רבי נגבין עליי, וזה נשאום, כי אם כאוס השגמין נון ממש, אגמין את ארן הכהן את האוב גויים, איך אפין דלווי עם אוכת. פשוט זה נשאום כמעט נון צה ארן הכהן, כמעט נון צדקרן. מה שהמשיין כאן דאנדר וזה בלב נחמר צבי של דלווים, הסברת נחשב כאילו משה רבי נצור גם. זה אפילו שגבין המציא את הזוי, אבל בפנים יש עניון, הסברת נחשב כאילו משה רבי נצור גם. אבל כפונים, למעשה מה שישמיס נסעלת בדרך הדרש וירש וברינגדו, אבל למעשה יזכר הסנור גבין עין תניפו, אינדה עין תניפו זה גבין ארן הכהן, ועושה אותו גם ידע עין אובזם מדרגה, פאק אוסו תרגע עם גרסר מדרגה, ספגש וויינגר, אם אמרו לנוח וויינגר, ידע עין אובזם טפקי דוסיגרת פעים. אובו במשמיס נער נקוין דפוך תום כמנצימוי של רבייני, דפר פקרת, בער נקוין שתה את נועי מול תניפו, ובמש רבייני שתה את צווי מול, אבל סוי פשוט דובר נער נקוין דפוך תום כמנצימצר דקדור ומש רבייני, וזבר שימח תתניפו באמס איזמוי של רבייני. אהר אותו אוב גם צוואי מול אי מול פאר מיקווין, אי מול לוח מיקווין, צדור אוב גם צנוח היחר עניין, בעצם התל גמחת את ניפו פארלמן. אמנם בפויר לא תסגמחת ארן הכהן פארלמן, או בכוח ועשת דגים דה כוח ועשת בגלית ועשת דגים דה כוח פארן הכהן, אז הנטניפו זה זם ורד, ועשת דגים דה מדרגס באמס, ועשת טוב באמס את הצדיק, יגיבי עם מוישה רבייני, ועושה את צהוב גם. יכן דגמדי מתעברת לו, ועושה בקידי שבס נפרי, גדס נות רב מנחם וייס, נות רגזוקת,
מנחם מיינט את הגרויס הצלייגר, עתית מטבוכרן, הבייסי שעז אלס מחיך בדקיגל. על עבר דבסדו טכני שמנשן, וזה כן עתי נקיר ובחוי כמקרוי ומזום דקישרוינס, או בבר סימחתס באמס, ידע צדיק וספיר צחם בכל דוחך דעי, דר צדיק יסוד אילום, ער גדם כוח שפטר דו בסימחתס טכניש, או באמס מחתס דר צדיק, אינדוס דו דעיניין, אפילו אין נקוין פלטש גורן שפזן צידקס, או ביחס צימוי שרבייני, ער דפוחון כמצ אבל בכוח ברסימחתוס באמס לסימוי שרבייני. נדוס את הסוד החסידס מנדבטן דוביק עם צדיק, נפיל את הגלונגן המנשן, דרבונים, דבר לקישרוינס, דגלונגן המנשן, הפוך מקומץ עם צדיק, ועל ארגת עם הכוח סזן לשמו, אם נארגת עם כוח אבוס מלרסקן אוספיון. אוקיי, אם הדומך הפסיק אלטמר כנסינים, מסינים איימונים טרפן הישראל, זה דרייב של אלפן, יהי דריינת לונקם את סזן תפקיד, את סזן תיק נופנגית נויפן, ונזו יחזן צהל אישי יש.